כל מי שאי פעם מתאמן בחדר כושר יודע שהשריר של האדם גדל בצורה מאוד מאוד פשוטה. האדם מתאמץ, כלומר מרים איזה משקולת כשכבדה לו, שקשה לו. התהליך שקורה בשריר, השריר מתפרק, השריר נקרע, יש קרעים בשריר. אתה נותן לו מנוחה, נותן לו חלבונים, ושהוא גדל, הוא גדל הרבה יותר חזק, הרבה יותר גדול. גם אנחנו בחיים שלנו צריכים להבין שהקרעים, שהקשיים, שהניסיונות מעצבים אותנו. אנחנו לא מבקשים אותם, אל תביאני לא לידי ניסיון, לא לידי ביזיון. אבל אם הם כבר באים, בוא נבין שזה כלים שמרוממים ומגדילים אותנו. בלעדיהם אי אפשר לצמוח. אם בן אדם ילך לחדר כושר וירים משקולת של קילו, השריר שלו לעולם לא יתפתח, לעולם לא יגדל. הוא חייב את הקושי כנגד השריר בשביל לצמוח, להיקרא ולגדול יותר חזק. גם אנחנו לפעמים צריכים להיקרא, לסבול, להתאמץ, כי זה הדרך היחידה שאיתה אפשר לצמוח.